מצלמות דרך לרכב. יש לי פה בעצם שני סוגים של מצלמות, אחת עם צפייה מרחוק, אחת בלי צפייה מרחוק. אני יכול להראות לכם גם לפתוח אותם, שתראו באיזה איכות מדובר. יש לנו כאן מצלמה בדגם סמסוניקס R577, 2K קדימה, Full HD אחורה, שתי מצלמות. זאת שיש לנו בעצם על הקדימה של השמשה, יש לנו גם פה את המצלמה האחורית, שכמובן אנחנו עושים את ההתקנה בצורה הכי אסתטית שיש. שניהם מגיעות עם אפליקציה לנייד של להוריד את הסרטונים ושל להוריד את האירועים. אתם מתחברים למצלמה שאתם ברכב ואתם מורידים את הסרטון בלי להוציא כרטיס זיכרון, בלי להתעסק עם מצלמה יותר מדי. זה הדגם הראשון שאנחנו עושים עליו מבצע בתערוכה. מבצע באמת מחיר שלא יהיה יותר, לא יהיה יותר. ויש לנו פה את הדגם השני, גם של חברת סמסוניקס, R855, גם מצלמה קדימה אחורה, צפייה לנייד אונליין, התראות לנייד אונליין, אתם יכולים לשמוע מה קורה בתוך האוטו, מיקום של הרכב, מצלמה באמת ברמות הגבוהות שיש היום בענף. גם המצלמות האלה, את שניהם אתם יכולים למצוא פה בתערוכה, ב-27, ב-28 לחודש, במחירים באמת שלא יחזרו יותר, אז כדאי לכם להגיע.